אני יעל לוין, נשואה ואם לשתי בנות, עובדת סוציאלית מזה 20 שנה, יושבת ראש שותפה של תנועת עתידנו, בעלת תואר שני בעבודה סוציאלית, עובדת בתחום הטיפול באלימות באגף הרווחה בחולון ומדריכת סטודנטיות. אני פעילה בתנועת עתידנו מאז המאבק האחרון. כצעירה עתידית אני מבקשת להשמיע את הקול של חברותיי, העובדות הסוציאליות הוותיקות, המחויבות בכל מאודן למקצוע, עושות עבודה מקצועית בעלת חשיבות עליונה, אך נותרות עובדות שקופות. עבודתן המקצועית לא זוכה להכרה ברמה של דרגה ורמת השכר. פעמים רבות הן נשארות בדרגת ט' בכל שנות עבודתן, עד יציאתן לפנסיה. אני, יחד עם חבריי וחברותיי, צעירי תנועת עתידנו, נוביל שינוי בטבלת השכר שיאפשר תגמול הולם למקצועיות, השכלה וותק. אני, יחד עם צעירי עתידנו באיגוד, נפעל להעלאת מעמדה של העבודה הסוציאלית והכרה בתרומתנו לחוסן החברתי ולעצם קיומה של מדינת הרווחה. אני יואב גולדמן שגיא, בן 30, נשוי ואבא לבת 2.5. סיימתי ללמוד עבודה סוציאלית ב-2008, עבדתי שנתיים בעמותה ועכשיו אני מזה כשנה עו"ס משפחה בעיריית חיפה. החלטתי להתמודד השנה כציר בבחירות לאיגוד העובדים הסוציאליים. אחרי הרבה שנים שבהם הייתי חלק ממאבקים חברתיים שונים, החלטתי השנה להתמודד לתפקיד ציבורי שבו אני באמת אוכל להשפיע ולהיות במקומות שבהם מקבלים את ההחלטות, מעבר להשתתפות בהפגנות ותמיכה בפייסבוק. החלטתי לעשות את זה מטעם תנועת עתידנו, במטרה לפעול למען איגוד דמוקרטי יותר. שלום, אני אלונה, בת 30, נשואה לרועי ואימא של מאיה. עובדת סוציאלית קהילתית וחברה בתנועת עתידנו מזה כשנתיים. מזה כ5 שנים עובדת כרכזת תוכנית עמיתים, תוכנית לשילוב אנשים עם הפרעות נפשיות. אני מתמודדת לתפקיד צעירה ברשימה המחוזית של ירושלים. כצעירה באיגוד, אפעל להפיכת האיגוד לאקטיביסטי יותר, הפועל למען שינוי חברתי. אני רואה בעיני רוחי איגוד שהוא שחקן משמעותי בעיצוב המדיניות החברתית בישראל. איגוד שהוא שותף במאבקים חברתיים ומפגין סולידריות עם מאבקי עובדות ועובדים אחרים. שמי עידו ז'ולטי, צעיר באיגוד החל משנת 2009 וחבר המזכירות הארצית מטעם מחוז דרום. אני גם מתמודד בבחירות הקרובות כציר באשכול של משרד הרווחה במחוז דרום. משהו מאוד מאוד משמעותי בו עסקתי, אותו חוויתי, כל מאבק השכר. כאשר אנחנו נצא למאבק שכר, כבר ישנו בסיס אותו בנינו ועבדנו עליו במהלך הקדנציה האחרונה, ואנחנו צריכים ללכת איתו ולהמשיך, כי זה הכיוון הנכון לעתיד של המקצוע. עכשיו, בשביל שנוכל לעשות את כל זה, אנחנו חייבים לנו איגוד חזק, אמיץ, שמוכן להילחם על מה שיש לו. איגוד שרואה קדימה, שיודע לראות 2 צעדים קדימה. איגוד לומד, שיש לו חדשנות עם הניסיון שהיה. שמי מאיה חסקל. אני עובדת במרכז למניעת אלימות בהרצליה, אבל מועסקת על ידי עמותה פרטית. אני פעילה בתנועת עתידנו ומתמודדת כצעירה באשכול המופרטים והעצמאיים במחוז מרכז. המציאות שלנו כעובדות סוציאליות מופרטות היא מציאות עגומה. עלינו לקבל זכויות ותנאים כמו העובדות הסוציאליות בשירותים הציבוריים. כמו כן, אני משלמת חברות לאיגוד מכספי הפרטי, אבל סובלת מכך שהאיגוד אינו פועל מספיק לטובתנו. כצעירה, אדאג במאבק על אי ניצולנו כמופרטות. מעבר לכך, אפעל לטובת כלל העובדות הסוציאליות, שיהיה לנו ארגון שקוף ומשתף. כזה שנותן דין וחשבון על פעולותיו והחלטותיו. לא ייתכן שארגון עובדים יפעל באופן ריכוזי ומוסתר מציבור שאותו הוא משרת ועל ידו הוא נבחר. על כן, אני מזמינה אתכן לבוא ולהצביע ב-29 בינואר לאיגוד העובדים הסוציאליים, ולבחור כצעירות את המתמודדות מטעם תנועת עתידנו למען עתיד העבודה הסוציאלית בישראל.